Hey guys, good evening, or maybe good morning for everyone, wherever you are. I will speak in Hebrew. Shalom lekulam, great to see you all. אנחנו בתקופה מאוד מאתגרת, בתקופה של מלחמה בדרום, ניסיון של מלחמה בצפון, ויחד עם כל זה אנחנו ממשיכים להצמיח את התורה בתוך עם ישראל ובישיבה בפרט. בדף היומי של מחר אנחנו נלמד שבבית המקדש צמח עץ שהצמיח פירות של זהב, שמהפירות של זהב, מהזהב הזה, השתמשו בצורכי המשכן. ברבות הימים כשבית המקדש חרב, לצערנו העץ הזה כמובן נבל יחד עם חורבן הבית. הזהב הזה ששימש את צורכי המקדש כבר לא קיים. אנחנו נכנסים לאתגר מאוד גדול בישיבה. כולכם מכירים את הפנימיות, את הציוד שיש לנו בחדרים. אנחנו רוצים בעזרת השם לשפר את כל מה שיש לנו בתוך הפנימייה. את המיטות, את הארונות, את המזרונים, כל מה שרק אפשר, כדי שיהיה לנו הכי טוב. יחד עם זה, כמובן שאם נצליח גם להירתם ליותר, אנחנו רוצים גם את כיתות הלימוד להפוך לכיתות יותר מודרניות, יותר משוכללות. אני בטוח שיחד איתכם, כולנו ביחד, עם הרבנים, עם התלמידים, עם הבוגרים, עם ההורים והידידים, נוכל לעמוד ביעדים שאנחנו מציבים לעצמנו. בשם השם, נעשה ונצליח. תודה רבה.